אפשר להאשים את נתניהו בהמון דברים, רק לא בזה שיש לו איזושהי מוטיבציה אידיאולוגיה. הוא לא שם, באמת הוא חף מפשע בעניין הזה, הוא זכאי, אין לו אידיאולוגיה, הוא מנהיג פרגמטי, מנהיג פרגמטי מוצלח, התפקיד שלו, הוא רואה את תפקידו כקברנית שצריך למנוע התרסקות בסלעים. שמרן. אבל אין לו נמל יעד שהוא מפליג אליו, גם לא תיקון המערכת המשפטית. זאת אומרת, אם לא היה משפט, הוא היה ממשיך להשאיר זה בצד לדור הבא. בוודאי, בוודאי. כן, זה נכון. אם היא לא מפריעה לו, למה שהוא יפריע לה? אין לו איזה יעד של מטרה בעניין הזה. ובזה הוא פוגע אולי בבטרות הימין של כן תיקון בערכת המשפט, מבחינה של חלק במפלגות, של סמוטריץ', של בנט, שרוצה לתקן, אבל בעצם באופן, כאילו הפוך על הפוך, נתניהו פוגע ביכולת. הוא השתמש באהוד ברק כדי למנוע התיישבות, והוא השתמש בכולנו כדי למנוע תיקון מערכת המשפט. אבל הוא לא נגד ההתיישבות, והוא לא בעד מערכת המשפט, רק יש לו פרגמטיות מוחלטת. נכון.